מדוע כדאי ללמוד איך לספר סיפור ומה אפשר לעשות עם זה אחר כך? על השאלות האלה תענה שרון אביב, מספרת סיפורים, יוצרת, מנחת סדנאות ומייסדת גולם, המקום הרב תחומי למספרי סיפורים. שלום שרון. שלום. האם כל אחד יכול להיות מספר סיפורים? שאלה טובה מאוד. הרבה אנשים שואלים אותי את זה. האם לא צריך להיוולד עם יכולת מסוימת לדבר או לעמוד מול קהל? ואני אומרת, אחרי הרבה שנים של עבודה עם המון סוגים של אנשים בתחום הזה, שכל אחד יכול להיות מספר סיפורים, שמה שחשוב זה לא שכולם יספרו בדיוק באותו אופן, אלא שכל אחד יפתח את סגנון הסיפור האישי שלו ויתפתח ביכולות שלו הכי הכי טוב שהוא יכול. עכשיו, לספר סיפור זה לא רק לעמוד על במה, לספר מול מאות אנשים או לספר לילדים. לספר סיפור זה גם לספר סיפור כדי לייצר חזון משותף עם אנשים שאתה עובד איתם בצוות. לספר סיפור זה גם לספר סיפור לילדים שלך בבית או למשפחה שלך. פעם באמת במשפחות היה תמיד את המספר סיפורים, הדוד, הסבא, הסבתא. הדמות הזו שכולם התכנסו סביבה והיא הייתה המספר. לספר סיפורים זה גם להביע את עצמך בצורה טובה, עם יכולת של אילתור ושליפה, ולהגיד את הדברים שלך בצורה אפקטיבית, ולהניע אנשים לפעולה. לספר סיפורים זה להעביר הדרכה או הרצאה או שיעור או ייעוץ או הנחיה כלשהי, ולסחוף אנשים אחר רעיון או אחר מטאפורה שתהפוך את כל השיעור, את כל הזמן המשותף למשהו שבאמת מגיע ישר ללב, מבהיר את הדברים ומקצר את הדרך בהעברת ידע או מסרים. אז כל אחד יכול להיות מספר סיפור. כן. בהחלט. איך לומדים את זה בפועל? ומה מכיל התחום הזה בעצם? התחום הזה הוא מאוד מעניין. הוא מתפתח מאוד מאוד מאז שנות ה-60 של המאה ה-20. עד אז מספרי סיפורים היו יותר באמת במשפחה או במקום הארכיטיפי הזה שאנחנו זוכרים אותם שם סביב המדורה ליד המערה. פתאום נהיה לתחום הזה ניתה איזו עדנה מחודשת. זה התחיל בארצות הברית סביב הפסטיבלים של הוודסטוק. באוניברסיטת בוסטון התחילו פתאום נישה כזאת של מספרי סיפורים, והדבר הזה הלך והתפתח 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 גם בארץ ואחר כך גם בעולם ואחר כך גם בארץ. והיום הנישה הזו היא כבר מאוד מאוד רחבה. קודם כל, כולנו יודעים מה זה מספרי סיפורים, דבר שלא היה לפני 20 שנה. היה אולי אחד או שניים או שלושה. סיפור סיפורים היום גם חודר לתחומים אחרים. מעבר לזה שיש הרבה מספרי סיפורים שמופיעים ומספרים בכל מיני הזדמנויות למבוגרים או לילדים או במסגרת פרויקטים, יש גם מה שקרה, את ההגדרה הזו מספר או נרטיב או הסיפור. זה נכנס כבר לעולם התקשורת, זה נכנס גם לעולם העסקים, אנחנו מדברים על הנרטיב הארגוני, והתחום הזה בהחלט, בהחלט גולש גם לתחומים אחרים. אנחנו מדברים על הגישה הנרטיבית בפסיכולוגיה, אז התחום הזה באמת מאוד רחב. עכשיו, מה הוא מכיל? מה לומדים בקורס מספרי סיפורים? קודם כל, יש מספר מקומות שמלמדים את זה, ואני מאוד מכבדת ומעריכה כל אחד מהמקומות האלה, כל אחד עושה את זה בדרכו שלו, אבל בגדול, מה שלומדים בקורס כזה, זה את היכולת לעמוד מול קהל מצד אחד, על כל גווניה, עבודה קולית, תנועה, יצירת דימויים, דמויות, מתח, קצב, איך בקיצור להביע את עצמך כך שאנשים באמת יקשיבו לך. ומהצד השני, ההבנה עמוקה של מה זה סיפור, מה הכוח של הסיפור, מה המשמעות של הסיפור, איך, קודם כל להכיר הרבה מאוד סוגים של סיפורים, מהסיפורת העממית, מהסיפורת המודרנית, ולהעביר אותם מהכתוב, מה שנקרא, לסיפור חי, שאני יכול להעביר בעל פה. וגם, איך לקחת כל דבר שקורה,
או סיפור אישי, ולהפוך אותו לסיפור מעניין, לסיפור טוב, לסיפור שאני יכול לספר ולהעביר איתו מסר חד, ברור, קצר, ישר ללב, מה שנקרא. כך שקורס כזה יכול בעצם בעיניי להועיל לכל אחד שרוצה לשכלל יכולת עמידה מול קהל והבאה בכל תחום. אוקיי, מה עושים את זה אחר כך? בואו נהיה קצת פרקטיים. איך הופכים את זה בעצם למקצוע? בכל קורס שאני מנחה, יש תמיד בערך 20-30% מהמשתתפים שבאים כדי להיות מספרי סיפורים. אני רק אומר הערת ביניים שהשאר באים כדי לשדרג את תחום העיסוק שלהם או את היכולת האישית שלהם לספר. אז מה עושים עם זה אחר כך? כן, אז מה עושים עם זה אחר כך? קודם כל באמת היום, לעומת נניח לפני 20 שנה כשאני התחלתי את דרכי, יש הרבה מאוד מסגרות שמזמינות, מספרי סיפורים כאירוע תרבותי. יש הרבה מאוד אירועי תרבות במתנסים, בתי תרבות כאלה ואחרים, ספריות, אירועים לגיל השלישי, מועדונים, חוגי בית, באמת אין סוף של מקומות שמזמינים באופן קבוע מספרי סיפורים, ויש מין ליין כזה של מספרי סיפורים שעוברים ומספרים אחת לשבוע, אחת לחודש, וזה באמת מדהים אותי תמיד לראות, כי זה ממש צפיתי בהתפתחות של זה, וזה חדש, וזה מקסים. מעבר לזה, אני חושבת שהתחום הזה מאוד פתוח ליוזמות חדשות. אני מאמינה שסיפור טוב יכול לסייע לכל פרויקט לצאת לפועל בצורה יותר טובה. אני מאמינה שזה יכול לסייע בתחום הציפולי הרבה מאוד. למשל, אני עשיתי הרבה מאוד פרויקטים עם נוער בסיכון, עם נשים בסיכון, עם קהילות חלשות, שהסיפור העצים אותם וחיזק אותם, והיכולת שלהם לספר פתחה להם דלת לדרך חדשה. כך שאני מאמינה שהתחום הזה מאוד פתוח ליוזמות, גם בתחום הזה, גם בתחום העסקי. היום אנחנו שומעים הרבה על business storytelling, אנחנו יודעים שמנהל טוב, הוא אחד שיודע לספר סיפור, לייצר חזון, להניע אנשים לפעולה וכו'. יש הרבה מאוד מה לעשות עם התחום הזה. וזה כיף לספר סיפורים, מה? וזה רק קצה הקרחון בהחלט, וגם מקצוע נפלא, איזה כיף, גם סיפורים כל היום וגם לעבוד בזה. יופי, שרון אביב, תודה רבה. תודה.